תאמינו אותי שם, ואז התחלתי קצת לספר על מה שקורה בסוריה ו ו ו ו וסיפרתי שבכינוס שהיה בג' תמוז אז הראינו כמה קטעים קצת לא כל כך נעימים לא היה יותר מדי קטשופ על הכביש אבל קצת היה כמה קטעים של הרוגים ופה ושם אז מישהו בשעת מעשה שלחו לי אסמסים זה מזעזע זה, זה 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 קשה תוריד את זה ו אז סיפרתי שם בכינוס שהקדוש ברוך הוא עשה משהו כזה לא נעים גם כן לחבר ה בני ישראל אשת הנחלים ארנון בני ישראל עברו לא ראו לא דם ולא שום דבר וזהו עברו אמר הקדוש ברוך הוא נותן מתנה לחברות צריך להודיע לו עשיתי להם כזה נס גדול החברה אפילו לא יודעים יאללה באר קדימה לעבודה עלי באר אנולה תעלי מה שאת רגילה לעלות והיא מתחילה לעלות, זרועות, ידיים, ורגליים, וראשים ערופיים והרבה הרבה דם, וכולי וכולי. עכשיו, לא תגיד שעמדה במקום אחד, שרק מי שרוצה לראות יבוא לשם. לא, הייתה מסתובבת. איפה היא שהסתובבת? 365 מעלות של תקשורת, כל התקשורת. לא היה אחד בני ישראל שיכול היה להגיד, לא ראיתי את הזרועות האלה, ואת הידיים. את למה הקדוש הוא עשה את זה? מה, הוא נהנה ש... אני בטוח שכמה שהחבר'ה עברו מצרים וזה, אבל... בשביל מה? בשביל להבהיר לחבר'ה, חבר'ה, אתם יודעים של מי היו הזרועות האלה צריכים להיות? אתם רואים את הראשים הערופים האלה, אתם יודעים של מי זה היה צריך להיות? הם התחבאו בערים, הם התכוונו לזרוק עליכם סלעים. סלע כזה שמתגלגל, מוחץ, עשרות, מאות אנשים. מה שאתם רואים עכשיו זה התמונה של מה שהיה אמור להיות חס ושלום חס ושלום חבר'ה שום כדור אחד שאף בסוריה שום טיל שום איזה דבר כזה שאף במצרים לא נקנה בשביל להכות את בני עמם שלא יהיה לאף אחד ספק אם אנחנו רואים בסרטים שמעיפים טיל על טנק סורי המורדים אלה או הוא מביא שם הליקופטר ויורד עליהם הם, כל הנשק הזה היה מכוון למישהו אחר לגמרי ושאנחנו רואים את ההרוגים שלהם, את ההרס שלהם חס ושלום זה היה... זה... ולכן הרי במראה לנו זה בכזו מוחשיות כמה שאנחנו לא רואים טלוויזיה וכמה שאנחנו לא רואים זה אבל אין, אין אפשרות כזאת אתה, חיה, אתה, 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 אתה נמצא בתוך עמי אנוכי יושבת אתה שומע את הדברים האלה אז קודם כל אנחנו צריכים בהחלט לשים לב לדברים האלה לא להצר בזה, תכף נדבר על זה אבל חייבים לת לשים לב לזה כי אחרת חס ושלום כופרים תארו לעצמכם כשהבאר מסתובבת ומראה את הזרועות ואת הידיים ואומר עומד שם איזה היסטיניסט אחד ואומר אני לא הולך לראות, אני לא רוצה, זה מגעיל אותי אתה נגעל יותר מהקדוש ברוך הוא אתה יותר היסטיניסט מהקדוש ברוך הוא הקדוש ברוך הוא עושה את זה בשתבין את גודל הנס כדי שיהיה לך טיפת הודיה אנחנו נמצאים היום בסימן שאלה כזה גדול מה קורה עם הגאולה אז הרב מראה לנו בואו תסתכלו כדי שתבינו איך אתם בתוך ארץ ישראל שיושבת ברוך השם בתוך בועה של שקט ושלווה רגיעה עצומה ביחס לכל מסביב יום הסער הזה שתבינו שצריכים אתם לא יכולים להמשיך לנהל את החיים כרגיל אני לא עושה את הקריסה של הסוריה ולבנון בשביל שאנחנו נמשיך את החיים כרגיל אלא שכדי להבהיר לנו שאנחנו יכולים עכשיו לדרוש מעצמנו לחיות גאולה הרבה יותר מאשר לפני כן כי לפני כן לא ראית איך הקדוש ברוך הוא לוקח ככה את הכוח הסורי ומכווץ אותו, כותש אותו לגמרי אז קודם כל אנחנו צריכים לדעת שמה שקורה מסביב זה חלק כפשוטו של הגאולה האמיתית והשלמה זה לא משהו אחר לגמרי. רק הכוון שאנחנו בעיצומו של הנס בתוך התמונה קשה לנו לעכל את זה אז שיהיה ברור לנו העניין הזה. בהשגחה פרטית